ל"ג בעומר תשע"ה, שנת 2015. לפני מספר ימים הגיעו שלושה מכתבים מההוצאה לפועל לפינוי החצר והבית, כלומר הקרוונים, של שלושה אחים נכים מכפר גדעון אשר בעמק ישראל. שניים מהנכים הם 100% אי כושר מילדות. הכל נרכש בכסף מלא, ביזע רב ובדמעות, על ידי אב המשפחה, יוסף פרקש זצ"ל, מנצח שואה, פרטיזן למען העם היהודי. הכל נרכש בשנת 1968. שני משקי העזר נרכשו בכסף מלא. משק עזר אחד נרכש מיור ועד האגודה הדתית בכפר גדעון, האגודה התובעת. כל סנטימטר וסנטימטר בחצר הזאת בכפר גדעון נרכשה. שמואל פרקש, כפר גדעון. נכות 100% אי כושר. יצחק פרקש, הוצאה לפועל. יצחק פרקש מוכר בביטוח הלאומי, נכה 100% אי כושר מילדות. שמואל פרקש, 100% אי כושר מילדות. שנה פרקש, שנה 60% אי כושר. בורא עולם ומלאכי עליון יודעים את כל האמת. בשמיים הכל גלוי וידוע. חזרנו לבית המשפט על מנת להוכיח את מה שחייבים להוכיח, ובכל זאת ועד האגודה בכפר גדעון פנו להוצאה לפועל לפינוי החצר והבית, הקרוונים של אנשים נכים. בורא עולם יריב ריבם של הישרים והתמימים, האחים פרקש מכפר גדעון. בורא עולם יוציא הצדק והאמת לאור. אמן כן יהי רצון. כמו שהיום ל"ג בעומר 2015, כך האמת והצדק יצאו לאור. אמן כן יהי רצון.